בואו לרחבה, בואו נזוז קצת, נו, יום של ניצחון, יום של מפלה, רגע ביטחון 30 ימים נחנך ובטוב לא בגליל וקונצ'רטו לחליל וחצי תריסר אלופים במיר כן? לא כאילו היא מתפרקת, כאילו היא קמנו, בואו, תנו ידיים במעגל. תראו, הרעיון של המעגלים בהופעה של הגרובטרון, מי שלא מכיר, הרעיון הוא שזה מעגל תמיכה. זה כבר לא מצב שאפשר להיגמל לבד, צריך מעגל תמיכה. תנו ידיים מאחור, תתארגנו במעגלים, ובואו נזוז כמו הגלקסיות, כמו מערכת השמש, כמו האטום והאלקטרון. שבתם מים בששון, ממעייני הישועה, שבתם מים בששון, ממעייני הישועה. מים, מים, מים בששון, מים, מים, מים בששון, מים, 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 לשפטן והנעילת מתל אביב ולירושלים. סימונה, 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 נכון? סימונה, סימונה, סימונה. מה עושה חלוץ שהוא בא לגירוש?
מתייאש, הלילה יש לשמוח. והדליקנו כוח, הלילה מתייאש, הלילה יש לשמוח. היי, היי, אוי אוי אוי, חיילים שלושה עייפים במשלט ו70 ילדים צוחקים במקלט. 3 אסירי ציון יצאו לחופשי, אסיר עולם מספר 1 בשי, הציצי יום הילד, יום הפרח ויום השנה וגבעה 24. עדיין לא עלה לא ראינו ולא ראינו ולא ראינו שבשמיים ובארץ יאללה רוקנרול. צחוק והלאה אבל השלם שחור ששחור היה שוב לחזור רק הלאה. איך שגלגל מסתובב בוא נשמע גם הרמקול. איך הגלגל מסתובב בכל המשק למצוא ולאבד יש רק לתת ועת לקחת. כולם היו בניי, כולם יצאו על תנאי, כולם כאלה שרים ביחד. בכל דבר יש רק למצוא ולאבד יש רק לתת בהופעות האלו בלבד, שאני מזמין לקדמת הבמה את שלישיית נשפני הניסיון לשיעור מחול אירובי חינם. בואו קדימה גם אתם. אתם מוכנים? שחררו את השרירים? ידיים למעלה, פעם למעלה, פעם למעלה ופעם למעלה, פעם למעלה ופעם למטה, פעם למעלה ופעם למטה. זה עופר פלד, זה ארדו
קרסנובר, זה עודד מאיר, איזה חטיבה. וזה גבירותיי ורבותיי, נותן עכשיו סולו 3-4 דקלגי. אני לא שמעתי את הכפיים. ועל הבאס, בואו נשמע כבר מה זה באס. זה גיא תובל. זה פה על הגיטרה החשמלית, קודם ספרדית, ויעלה לרגע מה זה גיטרה. בואו נשמע רגע צליל של גיטרה. אז פה על הקלידים, זה קלידים, פעם קראו לזה פסנתר, היום זה מקלדות ומחשבים. גבירותיי ורבותיי, איתמר גרוס. השד העברי בכבודו ובעצמו, דרור אהבה רומר. כמנשף הזכות ורדם להיפוכו אישה את הגורל הפילה. לוליין על חבל דק ליצן בחד צחק מתי ההצגה התחילה. זו קומדיה אלוהית ולאן שלא תמיד אותו סיפור חוזר חלילה. פעם למעלה ופעם למטה, את שדתה ביחד איתכם